שלום, אתם מצטרפים אלינו לעוד סקירה ופתיחת קופסה של אתר קומבינטור, והפעם על מכשיר הטאבלט מבוסס אנדרואיד, הדל סטריק, הידוע גם בכינויו הדל מיני 5. אז כמו שאתם יכולים לראות, זה בא בקופסה די מעניינת. הקופסה מכילה מעין כיסוי למכשיר. אפשר לראות כאן כבל טעינה, צד אחד מתחבר למכשיר, צד שני USB רגיל שמתחבר בעצם למתן שלנו. המכשיר בא גם עם אוזניות, ונעבור למכשיר. כמו שאפשר לראות, המכשיר הזה הוא די גדול. הרוחב שלו הוא 152.9 עם גובה של 79.1, והעובי שלו זה 10 מילימטרים. מכשיר מאוד גדול. בצד ימין שלו יש לנו 5 אלמנטים. הראשון זה בעצם חיבור אוזניות סטנדרטי, שתוכלו לחבר את האוזניות שקיבלתם או את האוזניות האישיות שלכם. מתחת לזה יש את הכפתורים של הווליום, נוחים ללחיצה, לא קטנים מדי, לא גדולים מדי. בחלק התחתון יותר יש לנו את הכפתור של הכיבוי וההדלקה, שמשמש גם לנעילה. ומתחת לזה כפתור ששם בעצם במיוחד לצילום של תמונות, נורא נוח. המכשיר בעצם מיועד להחזיק על הצד. אז בחלק הקדמי יש לנו בעצם על יד הרמקול, יש לנו מצלמה קדמית לשיחות וידאו או לצילום עצמי. ובחלק התחתון, או בעצם בצד ימין אם מחזיקים את זה על הצד, יש לנו 3 כפתורים במקום 4 שיש בדרך כלל במכשירים של אנדרואיד. הראשון הוא כפתור לחזרה אחורה, מתחתיו יש לנו תפריט, ואחרון זה חזרה למסך הבית, שכשוחצים עליו ארוך הוא בעצם משמש ככפתור רביעי שחסר, שזה החיפוש. בחלק האחורי של המכשיר יש לנו מצלמת 5 מגה פיקסל עם 2 נורות לד לפלאש, במה שבעצם מפיק לנו אור חזק. מה שמעניין במכשיר זה שהחלק האחורי שלו הוא בעצם האנטנה שלו גם, אז לא מומלץ להסתובב בלי החלק האחורי. ונעבור לממשק של המכשיר. לחיצה אחת על הכיבוי ועל התפריט יפתח לנו את המכשיר. זהו בעצם מסך הבית. המכשיר בא עם 4 באופן דיפולטיבי, כאשר אפשר להוסיף עוד בעצם אם חסר. החלק העליון הוא בעצם סרגל, שבו יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים, שעה עם תאריך, תפריט למשימות שימושיות כמו שעון מעורר, מצב הסוללה, וי-פיי, בלוטוף, מצב טיסה. התפריט השני הוא בעצם תפריט ההתראות על מיילים, חיבור למחשב וכולי. החלק השלישי הוא בעצם החלק שבו אתם יכולים להוסיף ולהוריד מסכי בית לפי הצורך. החלק האחרון הוא בעצם מגש האפליקציות המועדפות עלינו במגש נוח. על ידי לחיצה על מור אנחנו יכולים לראות את כל האפליקציות. זהו בעצם החלק האחרון כאן. ונעבור לדפדפן. זה בעצם גרסה 1.6 של מערכת ההפעלה, מה שאומר שעדיין אין תמיכה בפלאש, אבל מתוכנן עדכון ל-2.2 שבו כן יהיה תמיכה מובנית בפלאש. כמו שאתם רואים, יש תמיכה בפינץ' טו זום, שזה בעצם משתמש במולטיטאץ' של המכשיר, והגלילה נעשית באופן חלק. ונעבור עכשיו לנגן. הנגן הדפולטיבי של המכשיר נראה פשוט, לא מסובך. שיר.
אז כמו שרואים, הממשק פשוט, בר התקדמות, קדימה ואחורה, פאוז, שום דבר מסובך. גם אם הייתה תמונה, היינו עכשיו רואים אותה פה. זהו, אין מה להרחיב על הממשק. נדגים עכשיו את המולטי-טאסקינג בעצם, תוך כדי שיש שיר, נראה כמה תמונות. מעבר חלק בין התמונות, לא צריך לטעון, מהיר. עובד חלק. יש לנו כאן בעצם מסך גדול של 5 אינצ'ים עם רזולוציה יפה של 480 על 800 פיקסלים, מכובד ביותר. נדגים את זה עם סרטון. כמו שרואים, בעצם התצוגה יפה מאוד. אז זהו ממשק המצלמה. כאן בצד שמאל למעלה אפשר לבחור בין תמונה בודדת לוידאו. בצד ימין יש לנו זום אין וזום אאוט. כאן למטה יש לנו מצבים והגדרות נוספות. ונצלם תמונה. לסיכום, הדל סטריק הוא מכשיר המשלב יכולות סלולריות במכשיר טאבלט. המכשיר אידיאלי לגלישה באינטרנט וצפייה בתכני וידאו, אולם הנסיעה שלו בכיס אינה מומלצת. תודה רבה שהייתם איתנו. וניפגש בסקירה הבאה.